מתכבדים לארח אתכם בטקס חנוכת המרכז לחקר הטיפול בפרוטונים. כדי לייצר את הדבר המדהים הזה. חבר'ה, זה מדע בדיוני. ואני מאמינה באמונה שלמה שנעשה ונצליח. כל מי שמעורך במה שקורה בהדסה וכאן בפיקיו, אני חושב שאתם עושים דבר אדיר. והמיזם הזה בעיניי הוא הלב הפועם של בית החולים. כדי לקדם את הרפואה ואת התעשייה הרפואית פה בישראל. אתם שליחים שלנו, אתם מלאכים שלנו. כדי שזה מרכז יותר גדול, שיוכל להכיל יותר מטופלים. החברה הזאת, שקמה לפני כמה שנים, הצליחה מרעיון לייצר מוצר שאין כדוגמתו. נעשתה רק הודות לצוות המדהים של הדסה. הדבר נכון, חשוב. מי שיתוף פעולה ורצון עז של כולם, זה לא היה מצליח. היום זה הדובדבן שעל הקצפת, זה הטיפול בפרוטונים שמתווסף לארגז הכלים שיש לנו. וזה באמת דבר ציוני שאין כמותו, וזו הגדולה של המערכת הזאת. מתכוונים להזמין את כל האורחים והאורחות לטקס קביעת המזוזה. לקבוע מזוזה. תודה רבה לכולם.